אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל, היום אני אעשה לכם את אוסף... היום אני אעשה לכם את אוסף הבשמים שלי, אז בואו נתחיל. אז בושם ראשון זה בושם מחול, שקוראים לו ג'ורדש וומן, והוא פשוט בושם פרחוני כזה מאוד מרענן. הבושם השני הוא בושם מתוק בריח צמר גפן מתוק, הוא מסתר נייצ'ר של ביוטיקר, וואו, ממש בא לי לאכול אותו. זה בושם ממש ישן שאימא שלי קנתה לי כשהייתי ממש ילדה קטנה. את האמת שיש לבושם הזה ריח של מבוגרות. הוא של ברץ, וכן, עבר על הבושם הזה הרבה דברים. ואם אתם שואלים למה אימא שלי קנתה לי בושם של ברץ, זה בגלל שפעם כשהייתי ילדה קטנה הייתי פשוט חולה על ברץ. אני עד היום, יש לי מקום בלב לברץ, זה... בייחוד אני אוהבת את קלוי, אם אתם רואים פה, כן, הפייבוריט שלי. ויש פה בושם של מדונה, שגם הוא ריח של מבוגרות, ריח מאוד מיוחד, שיש לי love and hate relationship איתו. כן. ויש לי פה body splash, איך אומרים את זה? body me, ויקטוריה סיקרט, כן? וזה בריח ונילה לייס, שאני פשוט חולה על הריח הזה, ריח מאוד מתקתק ויומיומי כזה, עדין, פרשי, כיפי. זה בושם של פומה, שכמו שאתם יודעים, אני משתמשת בו כרגע לצבא, וזה גם ריח מאוד בקרי, בוקרי כזה, של רעננות בוקר יום חול. זה בושם של אליזבת ארדן. זה ריח מאוד חזק. כן, גם אותו אני פעם אוהבת, פעם לא כל כך. הייתי אומרת שהוא מתאים לערב, הוא ממש חזק. וזה בושם שאם אתם זוכרים, יש לי סרטון עליו בערוץ. זה של ליידי גאגה, שקיבלתי אותו מתנה. וואו, זה גם ריח לערב, אבל אני לפעמים משתמשת בו לבוקר. וכן, עוד שנייה נגמר לי. אני אשים לכם קישור לסרטון, זה אחד הסרטונים הראשונים שלי בערוץ. זה שמן גוף של ג'זמין, ואני רואה שנמחק לי הכתוביות, אז אני לא כל כך יודעת מה להגיד. קווין אסתר נראה לי, וזה אחד הריחות הכי אהובים עליי, ובריח פרחים, וואו, מאלף. זה מנטורל פורמולה, זה גם סוג של בושם, סוג של... פרי גוף, משהו כזה, מתאים לערב, מתוק כזה, אפשר גם להשתמש פה לבוקר. אני לא אתאר לכם ריחות, אני גרועה בזה. אז הוא אחד הישנים, זה אחת הוא אחד הבשמים הכי ותיקים שלי, זה בעצם היה מתנה מהחברה הכי טובה שלי, ועד היום אצלי. וזה body splash, שזה של ביוטיקר, זה body and soul, splash perfume, זה בריח forest mist, ריח מאוד חריף, חזק, וזה קצת מזכיר את הריח של ה-DKNY של התפוח הירוק. וזה בושם קטן של מיראלי, שזה של חלבין, אני לא בטוחה, פשוט נמחק פה. זה ריח שפעם אהבתי אותו והיום אני לא כל כך אוהבת אותו. זה מזכיר לי את התקופה שהייתי בחיל הים, וכן, זה ריח של בוקר נראה לי. וזה בושם קטנטן שהוא בצורת לב, גם הסוגר שלו בצורת לב. וזה בריח מאוד מאוד מתוק ונשי כזה, גרלי. והבושם הזה הוא בעצם מביוטיקר. ויש לי פה בושם שעוד שנייה נגמר, הוא של DKNY, והוא מאוד חזק. והבושם שאני הכי הכי אוהבת מכל הבשמים בעולם נראה לי. זה הבושם של בריטני שקיבלתי השנה ליום הולדת שלי. אני ממש אוהבת את זה שיש פה כזה XOXO בריטני, ואז פה יש כזה N, כי קוראים לזה The Nice Remix לבושם הזה. ריח מתוק, מתאים לערב, לבוקר, לצהריים, להכל. אני
מתה על הבושם הזה, אני אוהבת להשתמש בו הרבה, אפילו שזה נראה כאילו שלא, אבל אני חורשת עליו. תמיד בימי ראשון כשאני הולכת לצבא, אז אני אוהבת לשים אותו. ובצמצמת הזאת בעצם יש לי כל מיני דוגמיות של כל מיני פסמים, זה בעצם בגודל נסיעה, זאת אומרת שאני לוקחת אותם לפעמים לטיולים, אם אני אשנה אצל חברה ואני לא רוצה לקחת את הבושם הגדול, אני פשוט לוקחת כל מיני דוגמיות. דברים חמודים כאלה. ואת הכל אני מאחסנת בקופסה הזאת של גלוסי בוקס, אם מישהו זוכר. טוב, אז אני מקווה שנהנתם מהסרטון. תכתבו לי בתגובות למטה מה הבושם המועדף עליכם. אני אשמח לשמוע המלצות. תעשו לייק לסרטון אם אהבתם את אחד מהבשמים שהצגתי פה. טוב, שיהיה לכם יום נפלא. ביי!